אנחנו חוזרים לרצח ראובן שמרלינג, זכרו לברכה. כאמור, אחר הצהריים מותר לפרסום כי הרקע לרצח לאומני, וכי בידי שבק שני פלסטינים חשודים במעשה. רחל קורצמן היא אחותו של ראובן שמרלינג, זכרו לברכה. רחל, שלום לך. שלום. קודם כל, השתתפותנו בצערכם, בצער המשפחה. תודה לך. רחל, הכל כל כך טרי, זה קרה למעשה בערב החג. ספרי לנו על אחיך, הייתם צפויים לחגוג לו יום הולדת 70, ממש יום למחרת. נכון. ראובן הוא אחד משני האחים שלי, יש לי אח בכור שמעון, וראובן הוא אח השני, והוא אח אהוב, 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 והיינו מאוד מאוד קשורים אחד לשני. והוא היה פשוט אדם נהדר, במלוא מובן המילה. כל מה שאני אגיד וכל מה שאני אוסיף, זה לא, אני לא אצליח לתאר אותו, את טוב ליבו, את שמחתו, את עזרה לזולת, את החיוך שלו, את לאן שהוא הלך, הוא ניסה רק לעשות שלום. סיפרו לי אנשים שעבדו איתו בגבאות בבית הכנסת, כן. שגבאות זה מקצוע מאוד מאוד קשה, שכל מטרתו הייתה תמיד להשכן שלום בין החברים בתפילה. אתה יודע איך זה, שני יהודים נמצאים, רבים, יש תמיד בעיות. הוא תמיד היה זה שדאג לפשר, והכל ברוח טובה, והכל ברוח נעימה ובשמחה, והוא הצליח. הוא הצליח. ועולים גם, אנחנו שומעים סיפורים על מעסיק שדאג לעובדים שלו, מעסיק מאוד מיוחד, דאג לעובדים שלו הרבה מעבר למה שמעסיק דואג בדרך כלל. אני לא הכרתי את התחום הזה, אבל מסיפורים ששמעתי עליו, ומהמעט שראיתי אצלו לפעמים, אתה יודע, סתם אנשי מקצוע שעובדים בבית, פועלים, פה שיפוצים, פה שם, ושנתקלתי, זה היה כמו אחים. לא היה שום מחיצות, שום הוא ערבי, וזה יהודי, וזה לא היה כזה מצב, ההפך, ההפך. והרבה פעמים הוא המליץ לי על כל מיני עובדים שהם היו עובדים ערבים, ועם המלצות חמות על אישיותם של האנשים האלה. לא היה לו שום בעיה עם אנשים אחרים. רחל, מה אתם יודעים על מה שקרה שם? מה אתם יודעים על מה שקרה שם בערב החג? אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים שהוא הלך בשביל משהו קטן, ולא חזר. זה הדבר היחיד שאנחנו יודעים. קרובי המשפחה, בנו למעשה, מי שמצא אותו שם, נכון? הבן שלו מצא אותו. רחל, איך מתמודדים עם הכאב הזה בימים האלה שגם אי אפשר למעשה לשבת שבעה, ימי החג? זה מאוד מאוד קשה. אני פשוט, יש לי איזה שתי קלטות דיסק שתפילות ראש השנה ויום כיפור, שהקליטו אותו, ואני כל היום שומעת אותם, וככה מרגישה אותו יותר קרוב אליי. אבל מעבר לזה, זה עבדה איומה בשבילי, של המשפחה, בשביל כולם, מקטן ועד גדול. כן, את אומרת שאת יושבת ושומעת את קולו כל הזמן, זה לא הופך את הכאב לגדול יותר באיזשהו? זה מצד אחד, כן, מצד שני זה נותן לי, זה כאילו שהוא נמצא על ידי, לא נשמעת אותו עכשיו בבית הכנסת. יש בזה באמת קצת דבר והיפוכו, אבל כן, לי זה עושה טוב. רחל, בשורה התחתונה התבשרנו היום מחקירת שב"כ שאכן מדובר ברצח על רקע לאומני. זה באמת משנה משהו מבחינתכם, הקביעה הזאת? לא. שום דבר. אף אחד לא יחזיר לנו אותו, ואין כאן שום עניין של נקמה או של, לא יודעת איך שלא תקרא לזה. אנחנו רוצים אותו כאן, וכשהוא איננו כאן זה לא משנה מה היה הרקע. רחל קורצמן, אחותו של ראובן שמרלינג, זכרו לברכה, אנחנו מודים לך מאוד על השיחה הזאת, ושוב השתתפותנו בצער המשפחה. תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. תודה.